חזרנו, שר הביטחון אביגדור ליברמן אסר על כניסתם לישראל של 110 פלסטינים שהוזמנו לטקס זיכרון משותף ישראלי-פלסטיני בתל אביב בערב יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי האיבה. הגופים שמארגנים את הטקס הודיעו שיעתרו מחר לבגץ נגד ההחלטה הזו, ובעניין הזה מצטרף לנו גילי מייזלר, הוא חבר הנהלת פורום המשפחות השכולות שאיבד את אחיו גיאור במלחמת יום הכיפורים. ערב טוב לך גילי. ערב טוב, לא חבר הנהלה, חבר פורום. אוקיי, תודה על התיקון. על בסיס מה העתירה? זה לא סופי העניין הזה. כרגע לא ברור שהם מגיעים, אין להם אישור, אבל זה לא סופי. את מתקילה אותי, אני לא... הצד המשפטי הוא לא הצד החזק שלי, ואני לא יכול לומר לך. למרות שכמישהו שקצת אולי מהצד מבין, לא ברור השיקול שלו. את יודעת שבשנה שעברה הוא גם ביטל את היתר הכניסה. שנה שעברה הוא עשה את זה לכאורה מסיבה מוצדקת. צעיר פלסטיני דקר ברחוב דיזנגוף, ואז יומיים לפני הטקס הוא ביטל את כל ההיתרים. אבל אתה לא יודע, תראה, אולי אתה כן מכיר את כל 110 מסורבי הכניסה לפה. מכיר. אולי יש משהו, אנשים שלהם הם מחוברים, דברים שקשורים בכלל, אתה יודע, בחשדות באגף הביטחוני, ששב"כ מעביר נתונים לגביהם, שאתה לא ער להם ומונעים את הכניסה. התשובה היא לגמרי שלילית. איך אתה יודע? אני יודע ואני אסביר לך. אותם 110 ועוד 110 נוספים מהארגון השותף שלנו, לוחמים לשלום, הם פלסטינים שמגיעים ביום יום, הם מקבלים היתרים ללא שום בעיה, אוקיי? אז למה לא לעשות איפה ואיפה? למה כאלה כן וכאלה לא? מי כן? אף אחד לא הותרה כניסתו? אף אחד לא, אפילו שני הדוברים. את יודעת, יש לנו כל שנה בטקס 4 דוברים. שני ישראלים, שני פלסטינים. אפילו את הדוברים הפלסטינים, שוב, חברי פורום המשפחות השכולות, אנשים שהחליטו לשים בצד כל רצון לנקמה, ושואפים לפיוס, למרות השכול שלהם. גם בצד הישראלי, גם בצד הפלסטיני. גם לא. יכול להיות, גילי, שהוא מתכתב עם צורך ורגשות אולי בהחלטה הזו שלו, עם הורים שכולים, עם משפחות שכולות, אחים שכולים שחושבים אחרת מכם, ורואים את האירוע הזה כאירוע שמנסה ליצור בימה שוויונית בין שכול ישראלי לשכול פלסטיני, ולהם זה לא עובר טוב. קודם כל, אני חושב שאת נתת בדיוק את אולי המניע המשפטי למה לצאת נגד ההחלטה הזאת. מי הוא ומי שם אותו כיוצר איזשהו מין איזון. אם הם מהווים סכנה, אפשר היה להבין את ההיגיון שבזה. אבל מה, שר הביטחון ייתן לנו איזושהי הוראה למנוע כניסה של אנשים שביום יום הם נכנסים? מה, בשביל איזון למשפחות שכולות שבדרך כלל הם מהצד הימני של המפה הפוליטית? סך הכל זה משרת את הקונספציה של אביגדור ליברמן. אני לא חושב שזאת קונספציה שהוא מאמין בה, כן? אבל זאת קונספציה שהוא מנסה למכור לציבור. אוקיי. שאין עם מי לדבר. שכולם מחבלים טרוריסטים פלסטינים אלימים. גילי, אנחנו נסתפק בדברים האלה ונעקוב בעניין אחר העתירה שלכם והתשובה של המדינה בעניין והנמקות. אם אפשר רק לציין שדוד גרוסמן יבוא לנאום וכדאי לבוא. תודה רבה לך, גילי, על הדברים.